קיץ שלי ושלך, כתבה ריקי זקן. כשראיתי אותך, קרן שמש זרחה מעל ראשך, וידעתי שזה קיץ. קראתי, בוא נרוץ בשדות, בוא נתפוס את השמש הזאת, קרניה מפרח אל פרח מדלגות. ואתה עושה כאילו יש לך קרניים, אתה עושה כאילו יש לך כנפיים. ואף כמו דבורה סערורי מחפש דבש טרי מכוורת להביא לכל החברים. כשראיתי אותך, קרן שמש זרחה מעל ראשך, ידעתי שזה הקיץ שלי ושלך.